לסיום, מצטרפת אלינו אור אבו, מנהלת המטה למאבק בסחר בנשים ובזנות. בעשור האחרון איבדו את חייהן 111 נשים שהיו במעגל הזנות. הקואליציה למאבק בזנות מבקשת להזכיר מדי שנה שאלו לא היו זונות, כמו שהן נקראות לצערנו, אלא נשים עם חיים, חלומות, תקוות, רגשות ופחדים כמו כולנו. אור וחברותיה עוזרות לנשים שרוצות לצאת ממעגל הזנות ונלחמות לחוקק חוקים בנושא. החוק להפללת צרכני זנות עבר בשנת 2018, אגב, לא ממש נאכף בישראל, חולקו רק 24 כנסות מאז שהחוק עבר, 3 שנים, 24 כנסות. אז רגע לפני שאור נכנסת, בואו נראה קטע מתוך עצרת שמתקיימת כל שנה לזכר קורבנות הזנות. לחברה שלי קראו קייסי, כמה כאלה עוד יצטרכו למות על מזבח הפטריארכיה, וכמה גופות כאלה צריכות להיערם כדי להוכיח אחת ולתמיד. זנות זה לא מקצוע. ומי שצורך שירותי מין בתשלום, צריך לומר את זה באופן חד וחלק ושיהיה ברור, הוא מנצל מצוקה נפשית ופועל באופן לא מוסרי. כי לאף אחד לא מגיע לחיות בשוליים, ולהיזכר במוות שלו רק בתור מספר סטטיסטי ואותיות בראשי תיבות. טוב, אז הנה אנחנו עוסקים בנושא החשוב הזה, ואנחנו אומרים לך שלום אור. שלום אמילי. נתחיל מהסיפור המקומם הזה. ב-2018 הכנסת מחוקקת חוק, כולנו שמחות כי יש שם שיתוף פעולה של ימין ושמאל, דתיות וחילוניות, גברים ונשים מחוקקים את חוק הזנות, עברו 3 שנים, אנחנו מגלים שבכלל לא אוכפים את זה? אז בואו באמת נדבר על ככה מה קרה ב3 שנים האחרונות. בדצמבר 2018 מדינת ישראל מחוקקת את חוק איסור צריכת זנות אחרי 11 שנים של מאבק, גם פרלמנטרי וגם בשטח של ארגונים, באמת המון נשים ואנשים שהיו שותפים למהלך הזה, ובראשם זהבה גלאון ושולי מועלם, ובאמת אנחנו המטה למאבק בסחר בנשים ובזנות, היינו ממש שותפות מובילות לכל המהלך של החקיקה של החוק. כשהחוק נחקק, המדינה אמרה, בוא נחכה שנה וחצי, שנה וחצי בעצם עד יולי 20, בשנה וחצי האלו, המדינה בעצם תיארך, תקים מענה שיקום וסיוע, כדי להיערך לשינוי. חשוב להגיד ש... בוא נגיד ככה, יחסית, לקח קצת זמן, לא הכל קרה, והיום אנחנו נמצאים במקום באמת שיש הרבה יחסית מענה שיקום וסיוע לאוכלוסיות בזנות. זה ככה מה שקרה בשנה וחצי האחרונות. אני מביאה אותנו היום בעצם לשנה הזאת, לשנת 21, אחרי שהייתה את הפרק זמן של השנה וחצי, החוק התחיל להיחף. בינואר בעצם התחילו לחלק כנסות. אנחנו יודעים בעצם נכון לחודש אוגוסט, המשטרה חילקה רק 24 כנסות. חלק גם מהכנסות חולקו גם בצורה שהיא אגבית, לא כאיזושהי מדיניות מתוכננת. אז כן חשוב לנו להגיד, כל פעילות שהמשטרה עושה היא פעילות מבורכת וחשובה, וכן אנחנו רואים שכן קרו כאן דברים, בעיקר עם הכניסה של השר לביטחון פנים החדש, עומר בר-לב. ועדיין זה מעט, זה מעט מאוד. החוק הזה הוא בשורה מאוד מאוד גדולה, ואנחנו מצפות לאכיפה הרבה יותר גדולה שלו. אנחנו מדברות על, לפי הסקר הלאומי של משרד הרווחה, אנחנו מדברות על 14,000 נשים ואנשים שנמצאים על רצף הזנות. ואנחנו מדברות על זה שבאמת הניצול של נשים הוא משהו שקורה על בסיס יומיומי, עשרות אלפי פעמים ביום, כל יום. אז המספר הזה של 24 כנסות הוא באמת ממש מגוחך. אז זה... מה אתן בעצם מבקשות כעת? אז אנחנו... קודם כל, אנחנו מבקשות גם ממשטרת ישראל שתגביר את האכיפה שלה. האכיפה הזאת צריכה להתרחש בכל הארץ ובצורה שיטתית ומתוכננת. גם לאכוף את חוק איסור צריכת... תראי, פעם היה, אם החוק היה קיים, פעם היה אפשר לאכוף, כי היה ידוע איפה המקומות שבהם נאספות אותן נשים מנוצלות. היום זה מתרחש באמצעות לא אחת, הרשתות החברתיות, אתרי האינטרנט, משהו שקורה בין שני אנשים, איך המשטרה יכולה להגיע לכל אותן נשים שיושבות בבית שלהם ומקבלות לקוח. אז קודם כל נגיד ככה, עדיין יש, אנחנו יודעות על זירות זנות, בתי בושת שמתנהלים היום ברחבי הארץ, גם באזורים בתל אביב, אבל גם לא רק באזורים בתל אביב, בחיפה, בבאר שבע, בירושלים, בכל הארץ, באילת. הזירות האלה הן גלויות לעיני כל, זה אין פה, אף אחד לא, אף סרסור לא מתבייש לעשות את זה, זה פשוט נגיש ברמה שזה אבסורדי, שזה מביך. ומעבר הייתי לזה, פתוחה גם... שתגידי לי שכמו שכל מוצר היום נמכר דרך האינטרנט, שגם המוצר הזה... אבל גם אבל אנחנו כן רואים שכן הייתה עלייה, נכון, את צודקת, יש הייתה, עלתה בעצם
יש יותר נוכחות של זנות ברשתות, כמו בכלל, באמת כמו הרבה מהפכה בכלל שקורית בהרבה תחומים, וזה... אז איך המשטרה יכולה להגיע בכלל? איך אפשר לבצע אכיפה? אז אני אגיד, יש למשטרה את הכלים שלה, זה לא התפקיד שלנו לתת את הכלים למשטרה. יש לה את הכלים שלה, יש לה את התקציבים שלה, יש לה את המחלקת סייבר שלה. אני גם אגיד לך שמחיפוש מאוד מאוד, של מילות חיפוש מאוד מאוד פשוטות, אפשר לגלות מאות אתרים שבאמת זה חשוף בצורה שהיא מאוד גלויה, זה מאוד מאוד פשוט העניין הזה. Mm-hmm. זה עניין של החלטה, של מדיניות, של להחליט שפועלים בצורה שהיא שיטתית. Mm-hmm. אני גם אגיד לטובת הציבור שחוק איסור צריכת זנות חל על כל בן אדם שבעצם נמצא בבית בושת, שנמצא בזירה שהיא משמשת לצריכת זנות. החוק הוגדר בצורה כזאת שלא צריך להוכיח שום דבר, לא שהיה איזשהו אקט, לא שהיה איזשהו תשלום, עצם ההימצאות של הבן אדם. ואני אומרת את זה ככה לכל הצופים שלנו, וככה, שדעו לכם, כי זה יגיע גם אליכם. זה מאוד מאוד, באמת, בקלות מאוד מאוד גדולה, ובכוונה הוגדר ככה בחוק, כדי להצליח באמת להגיע למסות יותר גדולות. עכשיו, זה ברור לנו שיש כאן תהליך. אנחנו מדברים פה על שינוי תפיסה. ואנחנו כרגע מדברים על, אנחנו נמצאים בשנה הראשונה של החוק. כן. מה לגבי הצד של השיקום של שורדות זנות, אלה שהיו שנים, גם ברחוב, גם במצבים קשים, תחת אלימות, התמכרות לסמים ולחומרים אחרים, איפה זה עומד? אז קודם כל, כבר המון שנים שקיימים ארגוני שיקום וסיוע, אנחנו במטה למאבק בסחר בנשים ובזנות, אנחנו מרכזות התארגנות שנקראת הקואליציה למאבק בזנות. ההתארגנות הזאת היום מונה 17 ארגונים ממשלתיים ולא ממשלתיים שפועלים ברחבי הארץ ונותנים מענה רחב, אם זה ליווי פסיכוסוציאלי ושיקום תעסוקתי ושיקום בהיבט של השכלה וטיפול רפואי, ממש לכל מי שצריך וצריכה. ויש גם תשתית של הממשלה? אז זה משהו שכבר היה. עכשיו, באמת בזכות חוק איסור צריכת זנות, לצידו קמה החלטת ממשלה, שהיא בגובה של 90 מיליון שקלים, שמאפשרת להגדלה של המענים. בעצם בזכות ההחלטה הזאת גם גדלו מענים שהיו קיימים, וגם קמו מענים חדשים, כמו למשל דירות לאימהות בזנות, כמו למשל עתיד לקום מענה לאנשים מהקשת הטרנסית, מענה לגברים בזנות צפוי לקום, סל מענים גמיש, זה משהו שקיים בזכות ההחלטת ממשלה. יש הרבה מענים וגם המון מענים בהיבט של משרד הבריאות, לא רק במשרד הרווחה. עכשיו, ברור שצריך לגוון את המענים האלה. צריך לפתוח אותם עוד יותר. צריך לאפשר אותם לפריפריה. את התופעה הזאת. יש מה לעשות, אבל אישה שרוצה לצאת ממעגל הזנות, יש נשים מדהימות שמנהלות את הארגוני שיקום וסיוע שהם יעשו הכל בשביל לתת לה באמת את כל מה שהיא צריכה, כדי שהיא תוכל לצאת מהתופת האכזרית הזאת. ודיברנו על אכיפה, ודיברנו על שיקום, והרגל השלישית של ההתמודדות בעצם עם התופעה האכזרית הזאת, זה בכלל ההבנה שזה מהלך שהוא כולנו, של כולנו כחברה, וזה באמת לשנות את השיח הזה. עכשיו, הדבר הזה הוא כבר קורה, כבר תקופה באמת ארוכה, ואנחנו רואות שהשיח משתנה, אנחנו רואות שהתפיסה משתנה. אם לפני כמה שנים, אז היו מראיינים את המנהלות הקודמות של המטה, ולצידם היו מביאים איזה מישהו והיו עושים בעד ונגד זנות, היום זה כבר לא לגיטימי לעשות בעד ונגד זנות. היום המדינה קבעה בצורה מאוד מאוד ברורה, זנות זה ניצול מצוקה של נשים. כן. אין כאן על מה לייצר כן, רובן, בעד ונגד. בדרך כלל כאלה שעברו פגיעה מינית בילדות. רובם חוו פגיעות מיניות קשות כן. בילדות, רובם הגיעו ממציאות חיים מאוד מאוד מורכבת. גם אני, שאני נושמת את המאבק הזה יום ולילה, ואני נחשפתי לכל כך הרבה מקרים קשים, ומקרים שאנחנו מתמודדים איתם, קראתי אולי מאות עדויות, פגשתי המון נשים, עדיין אני מצליחה להיות מופתעת ולכאוב כל פעם מחדש שאני מגלה עוד מקרה ועוד סיפור קשה. אנחנו באמת אנשים שמתיימרים להגיד מושגים כמו בחירה, מושגים כמו הם רוצות, עושות כסף, כל מיני באמת כאילו מיתוסים ישנים כן. כאלה. הסטודנטית פעם, שעושה כסף. הסטודנטית, כן. אז באמת ככה אולי יש איזה מקרה קיצון פה ושם, אבל המסה הקריטית המשמעותית זה באמת נשים שהמציאות חיים שלהם היא כל כך קשה ואכזרית, שזו אחריות של כולנו כחברה להושיט להם יד ולאפשר להם הזדמנות ראויה, מכבדת, לחיות חיים טובים. כן, אני רוצה לשאול אותך משהו על הגברים.
אנחנו כבר, אני חושבת, 20 שנה בתוך איזה שינוי של השיח ושל האטמוספירה, כן? הטרדות בצבא לא, כבר לא מתקיימות, ואנחנו כולנו במקומות העבודה יודעים איך למגר את, את השיחה כלפינו אנשים. את חושבת שבכל זאת הגברים, כאילו, מה, משהו לא השתנה? אם עדיין צריכת הזנות נשארת אותו דבר כמו שהיא הייתה לפני 100 שנה, אז אנחנו, לא יודעת, טעינו משהו, כאילו, כמה שמדברים על זה, כמה שעושים קמפיינים, כמה שיש חינוך, כמה שיש מיטו, עדיין צריכת הזנות לא יורדת? אז אני חושבת שהמאבק בתופעת הזנות הוא מאבק שמתחבר בעצם לשרשרת מאוד מאוד ארוכה של מאבקים פמיניסטיים, ובכלל מאבקים שלנו כחברה, לחיות בחברה טובה יותר, מוסרית יותר. ואנחנו, איך אמרה לי אישה מאוד חכמה, אנחנו כל פעם מפרקים עוד שלב בשרשרת, עוד שלב בשרשרת, עוד שלב בשרשרת, ואנחנו מגיעים עכשיו, ואם פעם היה, אישה הייתה רכוש, אז, והפעם הזה הוא לא לפני כל כך הרבה זמן. אז היום אנחנו באמת יחסית במונחים של, של היסטוריה, אנחנו נמצאים באמת בנקודה מאוד מאוד מתקדמת ביחס למה שהיינו. אבל עדיין יש עוד דרך מאוד ארוכה. ואני אגיד שאני רואה כל מיני סוגים של גברים. אני רואה גברים שהם, אין להם מספיק מודעות, והם באמת שואלים ומתעניינים, ואפילו לא מצליחים להבין. לא מצליחים להבין, ורק אחרי שככה קצת, מספיק שקצת פותחים להם את העיניים, הם פתאום קולטים שבמסיבת רווקים, שזה היה נראה לגיטימי להזמין חשפנית, הם פתאום קולטים שמשהו שם היה לא בסדר. אז יש קהל גדול, בעצם ציבור גדול, שהוא כן מתנדנד, והוא כן ישנה את הדעה שלו ומשנה, בעודנו מדברות, משנה את הדעה שלו ומבין שהמציאות הזאת היא מציאות של ניצול ומציאות אכזרית, וזה משהו שהוא צריך להיעלם מהעולם, כמו תופעות אכזריות אחרות שכבר הן היסטוריה. כן. ולצערי יש עדיין גברים שהם נמצאים איפשהו בעבר ומחזיקים תפיסות מאוד מאוד ישנות, אבל הם התמעטו לאט לאט, ואני חושבת שהרוב הגדול כבר מתחיל להבין באיזה צד של המפה הוא רוצה להיות. טוב, ואנחנו גם אמהות לבנים, אז אנחנו נחנך את הבנים שלנו. גם אני אמא לבן, כן, וכן. זה גם חלק מהשינוי ההיסטורי הגדול, איך אנחנו מדברים עם הבנים שלנו. תודה, תודה רבה לך ובהצלחה, אור. תודה רבה.